יום שלישי לפרשת בשלח. היום זה יום מסוגל מאוד לפרנסה. מנחם מנדל מרמינוב תיקן שיאמרו ביום הזה 2 מיקרו ואחד תרגום של פרשת המן שמוזכר בפרשת בשלח, שהקדוש ברוך הוא הוריד לנו מן במדבר ופרנס את עם ישראל. עם ישראל יצא לארץ לא זרועה, למדבר, מקום שאין שם מים, אין שם זרעים, אין שם כלום, והם יצאו והקדוש ברוך הוא נתן להם מן. כך צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא מפרנס, זן ומפרנס את כל העולם. ואם נאמר 2 מיקרו ואחד תרגום היום ונתחזק באמונה, אז הקדוש ברוך הוא ישלח פרנסה ברווח. אבל למה דווקא ביום שלישי, שזה יום שהוכפל בו כטוב? בגלל שכתוב, מתפללים בשבת, שבענו מטובך. מה זה שבענו מטובך? תן לנו מטובך. פירוש הוא כזה, המן זה היה אוכל, אבל לא ראית את האוכל. למשל רצית במן טעם בשר, היית אוכל בשר, היית טועם בשר, אבל לא היית רואה את זה, אז לא היית שבע. כמו שחז"ל אומרים, הסומה, עיוור שאוכל אינו שבע, כי הוא לא רואה את האוכל. המן כתוב ויאנחו ויריבך, היה בזה סוג גינוי. לכן מבקשים מהשם ביום שלישי שהוא הוכפל בו כטוב, שבענו מטובך או מהטוב, דהיינו שנשבע מהטוב, שנראה את הטוב. תהיה פרנסה בשפע וברווח, שנראה את הפרנסה בשפע וברווח לכולם, לכל עם ישראל.